כל יום אנחנו נתקלים במשהו שאנחנו צריכים להתחיל מחדש. בית ספר חדש, פרידה מחבר, אפטר קורונה זה להתחיל משהו חדש. אני חושבת שהייתי בת 10 או 11, הייתי בחוג. כל החוג שמו אותי מאחורה, ובסוף שנה, שהיה את המופע סוף שנה, וההורים באו לראות, כשהם באו למורה, אז שאלו אותה למה. אז היא אמרה שיש אנשים שנועדו להיות מקדימה, ואנשים שנועדו להיות מאחורה. ואז החלטתי שכאילו, אוקיי, אני יכולה להראות אחרת. את הולכת להיות כוכבת. תביני, כוכבת. שיעור מתרגשת. ובסוף זה קרה, והראיתי. כשאתה מתחיל בגיל נורא נורא צעיר, אז כל שנה הסכמתי לעצמי להתפתח למקומות חדשים, לנסות שירים חדשים, לשיר לקהל קצת יותר רחב. הייתי שחקן כדורגל כל החיים. בזמן הצבא ראיתי שכבר די, לא בא לי כאילו, ואני כבר בכוח. ובדיוק הכרתי את נדב הסוכן שלי, התחלתי לדגמן, התחלתי ללמוד משחק. היה איזה רגע של מעבר. אילת, זה היה תפקיד ראשון ממש גדול שקיבלתי, וכאילו זה היה כזה, אוקיי, את שחקנית. את ממש שחקנית. אתה לא יכול לראות בחורה אחת יפה ולא להתחיל איתה. הראייה שלי על התחום שלי ועל הקריירה שלי השתנתה, והבנתי שכל דבר קורה בזמנו כזה. באמת הגעתי לעולם והמקצוע הזה ממש ממש במקרה. ופתאום מתלמיד תיכון, שקצת קשה לו במתמטיקה וכיף לו בספורט, מגיע לסדרת ילדים בערוץ הילדים וצריך ללמוד מלא מלא טקסטים. אבל ההתחלות חדשות תמיד עושות לנו טוב, זה מרענן, זה עושה לנו טוב לראש, זה מפתח אותנו, זה מביא אותנו לדרגים חדשים. אני חייתי עכשיו כמעט שנה בלוס אנג'לס. פעם ראשונה שאני גר מחוץ לבית, להתעורר בבוקר לבד, לעשות לעצמי יוגורט וקורנפלקס. היה לי מאוד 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 כיף, התבגרתי לדעתי. את האלבום הראשון שלי הפקתי ומיקססתי ועשיתי מאסטר לבד והקלטתי בבית. וגנזתי את האלבום 3 פעמים. וזה לגמרי היה באווירת הלהתחיל מחדש. אם אתה רוצה להיות אומן טוב, ואם אתה רוצה להיות יוצר טוב, אתה צריך לדעת לשחרר מדברים, גם אם אתה מושקע בהם שנה וחצי. ברגע שאתה פתאום מסיים את הצבא, זה כאילו המסגרת האחרונה. פתאום אין לך מסגרת, ואתה לעצמך. אני נורא הייתי בלחץ מה יקרה אם אני אשתחרר מהצבא, ואני עוד לא התקבלתי לכלום, אני כאילו ממש באוויר. וזהו, אבל חצי שנה לפני שהשתחררתי, זה היה ככה התפקיד הראשון שעשיתי. הייתי צריכה להתחיל לפני שנת לימודים הראשונה שלי, והייתי בתאילנד, וחטפתי חיידק, והושפזתי בבית חולים לשבוע וחצי, והפסדתי את השבוע היכרות, והגעתי, כולם מכירים ומחוברים ויודעים, ובאתי כזה אחי, היי. אני רוני, לא הייתי מקובלת. הייתי ילדה שעושים עלי חרם, וגם בכיתה א' אף אחד לא בא ליום הולדת שלי. כן, שזה ממש עצוב. אני לא חושבת על זה היום, הכל בסדר. יש לי את כמה חברים הבודדים, זה החברים שהכי כיף לדבר איתם, שהם יכולים לשמור סודות. בכיתה ט' החלטתי פשוט ללכת לבית ספר אחר, כי ראיתי שאין לי הרבה חברים. התיכון שלי זה פשוט השנים הכי טובות בחיי. אנשים אהבו אותי בזכות מי שאני, לא הייתי צריכה להשתנות ולהיות אף אחת.